מה קורה חברים? הגעתם לסרטון חדש. בואו ננסה להגיע ל-200 סאבים, אבל אני מאמין בכם, זה תלוי בכם. אם נצליח להגיע ל-200 סאבים, יהיה הגרלה מטורפת של כמה ספייטרים שהוא ירצה, ועל כל האינבנטורי שלי, כי אני עומד לפרוש מפורטנייט. רק אם תעשו את זה, רק שתעשו את זה ואתם תקבלו. יודעים מה? כי יש רק זוכה אחד וכולם מתאמצים, אז אני עושה על 4 זוכים. אז צריכים לעשות לייק וסאב ועוקב. מי שעושה את זה, יש לו סיכוי לקבל. יאללה ביי.